רוצה לפתוח קצת בנימה אישית. זו לא אשמתה של גלית. לא, גלית היא לא האשמה. גלית היא רק הקצה של הקצה של הקצה. מה שהולך כאן בחודשים האחרונים זה משהו שהוא בלתי יאומן ובלתי יתואר. יש פה מכונה משומנת שאומרת לנו פעם אחר פעם איך צריך לחשוב, מה צריך לחשוב, ומשכנעים אותנו בדרך החשיבה הנכונה. כן, זה מתחיל באולפני הטלוויזיה. שם מספרים לנו את כל הנתונים שירתיחו אותנו, שיגידו לנו מי הם אלה שחולבים אותנו, מי הם אלה שלוקחים את כל כספנו, ומי הם אלה שאולי מוצצים את דמנו. כן, שם זה מתחיל. לאחר מכן זה מגיע למנהיגי הציבור, לפוליטיקאים, שחזור ושוב מספרים לנו מי הם הציבור, מי הוא המגזר הבעייתי ביותר, מי הוא המגזר שגורם פה את כל הבעיות במדינת ישראל, והדבר הזה בסופו של דבר מחלחל לאזרחים. כן, זה הדבר שמוציא אותם להפגנות כבר הפעם ה-20 ברציפות בסופי השבוע, וזה הדבר שמגיע בסופו של דבר גם לקצה, גם למגישים באולפנים. ולכן גלית היא לא האשמה. גלית מתרגמת את מה שלימדו אותה, את מה שאמרו לה, את מה שפמפמו לה במשך חודשים. אז אנחנו עם השנאה הזאת והאוטו-אנטישמיות הזאת נעצור ונקווה שאולי מישהו למעלה יסיק את המסקנות ויפסיק עם הדבר הזה.